יש לה היפ דיפ יותר מימין, אבל גם משמאל, ויש לה חסר ברביע חיצוני עליון, שזה הדבר שאנחנו הכי אוהבים לתקן, כי הוא פועל הכי טוב. נכון? במקרה יצא שתיים שהם אותו דבר. עכשיו ככה. נניח היא באה מועמדת לזה, אני צובט את האור, הוא מאוד רפוי, איך אני רואה את זה? כיוון שאין תמיכה בשליש התחתון. חסרה תמיכה. יש, אבל חסרה. כן, רואים את זה גם שהיא מאוד רזה, רזית בזמן האחרון או ככה תמיד? תמיד. אוקיי. עכשיו, רואים שהיא גברת מאוד מטופחת, ולכן, אם אני הייתי מזריק לה עכשיו לפה, היה לה חלק מאוד ממוצק כאן, וחלק מאוד רפוי פה שהוא נשען על מעטפת אורית שלא סוחבת את ה... את ה... לא סוחבת את הרקמה שלה. המעטפת לא מחזיקה יותר את הרקמה, לכן אם אני אחזק ואמצק את כל המעטפת, היא תחזיק יותר טוב את הרקמה והיא תהיה הכנה מעולה לטיפול של נפחים והיפ דיפס שהיא יכולה לקבל בסדנה הבאה. עכשיו, ככה, אני מחפש אזורי צלולית, תעמדי רפויה עם הידיים רגע. תאורה שלי אחרת, יש פה טיפונת. תני לי את סימון. צבע סימון. פה קצת. אין לה ממש צילולית. יש פה טיפה. תראי, הבאת מישהי עם טוסיק טוב, אין לה צילולית. יש שני אזורי צילולית, נדגים אותם. איפה אתה רואה? אין, אין, יש פה אחד קטן. שאני צריך להזיז את הרקמה כדי לראות שהוא שקוע, ופה, אתם רואים שיש פה פס? רואים את הפס הזה? זה קצת צלולית שיש שם. מה כן, יש לה? יש לה אור היפר-אלסטוטי, תראו, שאני מרים פה, אתם רואים את כל הקמטוטים האלה? יחד עם אור דק, זה אור היפר-אלסטוטי. מלא נקודות קטנות כאלה על האור, נכון? מלא נקודות. שלום, הוא יעזור? כן, כל מה שנעשה עכשיו יעזור לה. יעזור לה גם קריזמה במניפה עם קנולה, יעזור לה ג'לופרו בבולות, יעזור לה מיקרונידלים, אפשר לעשות אזור ואזור ואזור ואזור. אז בואו נעשה לה ככה. אז אני אטפל בארבעה אזורים. באזור אחד אנחנו נזריק קצת קריזמה בתת אור. באזור הזה נעשה סאבסיז'ן בקריזמה, ובכל האזור הזה אנחנו נעשה הזרקת ג'לופרו ומיקרונידל, אחד ואחד. זאת אומרת, נחלק קצת. איפה הוא? תקרא לו? נדע, בוא לפה. תראה, יש ארבעה אזורי טיפול. אחד, שניים, שלושה וארבעה. יש צלולית קצת פה ופה, נעשה טיפול עם סאבסיז'ן וקריזמה. עכשיו פה צריך לבחור עוד שני טיפולים. אפשר קריזמה במניפה, אפשר ג'לופרו במיקרופפול, ואפשר פה דרמפן. בסדר. אבל האמת דרמופן אולי פה למטה, כי פה היא ממש צריכה ג'לופרו. כן. נעשה חלק וחלק של להראות להם. יש לי שאלה, מלמטה כאילו מתחת לישבן בצדדים. אפשר לעשות. כן, בצדדים. לזה קוראים סאדל דיפורמיטי. וזה שומן שאנחנו הפלסטיקאים אוהבים לשאוב כדי לעצב ישבן, ולפעמים שאם יש בכלל עוד אזורי שומן, אז קוצרים מפה את השומן, עוד קצת מהירחיים ומזריקים לישבן. שזה נקרא BBL, Brazilian Butt Lift, וזה פרוצדורה מאוד מאוד יפה. טוב, בואי שכבי. לכל הטוסיק, כדי שלא יחב לכם, נעשה טיפולים טובים, אוקיי? Thank you.
זה 4 מילימטר או? 2 מילימטר. זה 4 מילימטר. תגיד, אתה יכול להביא לי קואטרון? כן. 30 דקה. אמרנו שתביא קואטרון לפחות. לא הבאת? יש. פה השתמשת באותו לידו מהול של קואטרון. לא, היא אמרה שהכינה לי חדש, אלא אם היא שקרה לי. אוקיי, השאלה אותו תרכיז, אותו ריכוז, אותו ריכוז תמיד, זה המועדף עליי תמיד. פועל בכל דבר, אפילו אני עושה אותו לטיפולים של נקטייט. איזה מאחד? בוטוקס? ארבע. לא מכיר מאחד שקוראים לבוטוקס. זה ארבע, כן. יש כל פרון? כן, 37. תסביר על זה קצת, דוקטור כמה שלא. יש שם גם 32? ארבע? אתה מזריק את הג'לוק פה בזה גם, נכון? אחר כך. תסתכלו, אני אשתמש עכשיו בשביל ההרדמה במחט קואטרון, מאוד מאוד דקה. תביא גם לי את הדקה, לא ידעתי שיש לך דקה. לצד השני, תגידי לי אם יותר כואב, כי זה חוסף זמן. תירונק. כואב חמודה? מאוד. כן כואב? תשעה פוגעות. דוקטור, שמטפלים בצלקות אחרי לידה בבטן, מה הכי מומלץ? לשלוח לנו את הסקסיג'ן? לשלוח לפלסטיקאים. ולי? צלקות אחרי לידה? כן. לא, קצת. לא צלקות, לא צלקות. סטריה חייבים שילוב מחשוב. חייבים. וצריך להזין את האוסטריה הזה, האזור של האוסטריה הוא אטרופי. השוליים יכולים להיות או איזוטרופים או היפרטרופים. צריך לראות איזה אסטריה, יש מלא סוגי אסטריות, נכון צחי? אני עכשיו מסביר להם על אסטריות. כעיקרון, אם זה אזור אטרופי, אנחנו רוצים לעבות אותו, אפשר להתחיל את הפעולה עם ג'לופרו או כל דבר אחר שהוא עושה עם איכות, או כל הדברים האלה הם טובים. צריך לעשות סבסיד של מלחת לזה? לא, כי זה אטרופי. אטרופי זה פחות, לא יותר. תלוי גם בגרד שלו, אם זה אדום או מניע יותר לזמן. כן, זה גם נכון. האדום... האדום אתה יכול לעשות להיזמת לאדם. נכון. האדום אבל זה כבר סטריות שיש להן אפקט מסוים הורמונלי. והן חדשים. סטריות פושינגיות. אנחנו לא מתייחסים אליהן אותו דבר. אתם צריכים לטפל רק בסטריות שהן ישנות, לא אקטיביות. לבנות כבר, אטרופיות, אתם יכולים לשפר, חייבים גם מכשור. יש לך מכשור? אפשר מכשור. יהיה לנו שבוע הבא. מכשיר מיוחד ומינו, דומה למורפיוס. אני עובד עם המורפיוס, דווקא טכנולוגיה טובה. דוקטור, תסביר על המחט הזה, אפשר לכוון אותו גם בעומק. ואיך אפשר לכוון אותו? לא ראיתי את זה. אתה מגיע לעומק מסוים. ככה הוא אומר, אני לא מכיר את זה, לא ידעתי, אז תראה את זה אתה. אתה תסורק. אני רואה, אני רואה, כן. יפה. אני אוהב אבל שזה מועדק. כן. 34, זה לא פוצע בכלל. עכשיו, תגידי, כואב פה? אני נוגע, כואב? פחות? פחות. טוב, אז נעבוד. ככה. בוא נעשה, תשכבי חמוד, אני אומר לך מה אני עושה בכל אזור, בסדר? בוא נתחיל, האזור שלמטה יקבל מיקרונידל והאזור של... נכון? מה אמרנו? צריך לטפל בצלולית בהתחלה. רגע, רגע, אל תגיד לי מה לעשות קודם. אני אגיד ואתה תצפה. מה שאמרנו למטה, שנעשה לה ככה. נעשה קריזמה וג'לופרו לאזור שלמעלה. ונעשה לאזור שלמטה מייקרונידלינג. ולפני המייקרונידלינג אנחנו נמרח את הביורוטין. תני לי את הביורוטין. זה זה. זה זה.
הביוריפיל מכין את האור ותהליכים שהם אחרי זה גם עוזר לספיגה של החומרים, גם עושה צבע יפה. לא, זה אור, זה אור. באור מותר לטפל גם פה. למה אתם נוגעים לי בכלים אבל? אחי, זה אני לא רוצה. אחי. אני רוצה שמוציא את האוויר. עכשיו לא עושים כלום אבל אחי. אבל זה לא משנה, הנה הוצאתי אותו עכשיו. על ידי הזרקה חוזרת. זה לא משנה. נכון צריך בלי אוויר. טוב, אז אני מורח, איפה הצבע סימון שהיה פה, תבין? הנה, הנה. אני קודם כל אמרה, ביורפיל, תמדוד לי זמן, אני לא רוצה יותר מחמש דקות הפעם, בסדר? שבע, גג. חמש דקות. יש תרמוסטט? תרמומטר? למה הבא לי אדום, ורוד והנעים ירוד? זה תלוי בשימור. קצת סורד על המצג, יש לך מודל טוב? ענבר. יש הבדל בפטור, יש קצת סורד. זה 50%. רק אחוז זה... הריכוז שלו 50%. בנים 35. דרך אגב, אתם יכולים להגיע גם לעוצמה. עשיתי לפרץ עד כילוף, פשוט תשאירו, במקום 8 דקות השארתי לו 18. אפשר להחליט עם זה לאן רוצים להגיע. טוב, עכשיו, בינתיים אני אזריק חומר אדמה ועשה סבסיז'ן. תני לי עוד מחט שתפתח לי פה סטרילית ותביא לי מזרק 3 CC. הנה, נהיה לי חם כבר. 3 CC. נידן, תגביר טיפה חם נורא. זה נראה לי 18. אבל חם, יכול להוריד. זה לא מתקדם. אוקיי, ובינתיים תוריד עד שזה יתגבר על הדרך. לא, אז כל הסקלים זה נראה לי להבדיל. לא, אבל ממש קל. אז חמודה, אני פה, ופה, ופה, אני עושה הרדמה מקומית, שאני עושה לך טיפול לטען שיורי את השתי גבות הקטנטנות האלה שיש לך, בסדר? ופה מחץ חדשה. אז אני מרדים entry point קרוב. שלולית שלה כאן. אני מרדים entry point קרוב. מרדים entry point קרוב ואני מרדים את האזור. זהו, מעט מאוד, 0.1-0.2 לאזור ול entry point. תני לי את המחט. עכשיו, אני לוקח את המחט, יש לה אזור סכין. אני לוקח את האזור סכין, נכנס, כואב פה? כואב? לא, לא כואב, יופי. הולך לכל האורך של הדבר הזה ומתחיל לחתוך אותו מבפנים. מחט רגילה? יש לה סכין. מאיפה משיגים אותה? לא, זה מחט רגילה, יש לה סכין בצד. אז השמונה יש? ראיתם? זה הפעולה, חתכתי לה בעצם את כל הסרטציות. כואב חמודה? כואב קצת? אתה יכול להגביה לי את השולחן? תראה אותי כמו מסכן. תגביר את השולחן רגע. הרבה דם, דוקטור, לא משנה? בסדר, היא חיה, מה זאת אומרת? אם לא היה דם, סימן שלא עשיתי טוב, נכון? עשיתי
כן, תני לי גזות רגילות פה. מחט 18, ועושים את זה. כמו שהראה בהרצאה. הראיתי את השיקופית. זה עושה גם סימן כחול. זה פשוט פותח את הספטציות. כריזמה. וזה בסדר להזריק את הכריזמה הראשון והאחרון? לא, אז אם תחזק אותה עוד שבוע, ואז להביא אותה שוב. כדי שיהיה צלקת עוד הפעם? רגע. כלומר, לא משנה לדבק. עוד פעם נדבק, צריך שיהיה תמלא אותו החופש. נראה לי שנפל שם. עכשיו אתה מזריק את זה כמו זה פחתה. מה יקרה? תכף אני אענה לך, בסדר? כמו שאדם יצא, לא מכיר. לא, לא, לא. אתה טועה, אבל תכף אני אגיד לך. אני רוצה כאן אולי קטנה, יש לך? 25. טובי. פרץ, אתה יכול לסתובב, איך שאתה רוצה לצלם? טוב, מה ששאלת, כביכול זה היגיון נכון, אבל לא. אם אני אחכה, אז מה יהיה? יהיה התחלה של תהליך ריפוי של מה שאני עשיתי לו סאבסיז'ן. בחדר הניתוח אני עושה סאבסיז'ן ומיד מזריק שומן. מה ההבדל? ההבדל הוא ששומן צריך גם כלי דם כדי להיקלט, הוא עוד יותר עדין, מאשר חומר שהוא פשוט נמצא שם. זאת אומרת שברור שאם בשומן זה בסדר, פה זה בסדר, אוקיי? אני מכניס את ה... עשית פבל? לא עשיתי את החריץ שלך. זה השאלה שלך לא פה. פבל. אפשר להרים את השולחן? זה כבר הגענו לתקרה. לא, זה לא המקסימום שהיה כמו מקודם. עד הסוף. לא? תודה. עכשיו, אני עושה פרי טאנלינג. אחד, שתיים, שלוש. תביא לי אולי אחת יותר, זאתי דרדלה קצת. כן, תביא, 22, אז 50. 22. היא דרדלה. אז מה שיש פה, יש פה מה, 23? תביא מה שיש. מה זה? תביא את זה, נו. מה זה? איפה כל ההורי דם שהם עמדו? זה 23 על 70. כן, תן, תביא. פתח לי. נו, אין זמן כבר, זה טיפול קטן. תן לי את הכל. טוב, תראו. קח את המחט. לא צריך. תראו, אני עושה פרי טאנלינג 1, 2, 3, 4, 5, ואז בודק שהסאבסיז'ן שלי טוב. הוא מצוין כי אני הולך חלק. אם, אני הולך ממש חלק. אתה עוזר גם לפרק גם שומן? את הצלולית? הוא לא קשור עכשיו. לא, לא, הצלולית זה לא לפרק שומן, הצלולית זה לפרק את הספטציות. זה עשית, לחתוך אותן. אבל הפעולה הזאת גם עושה אותו דבר? לא, חתוכות כבר, קל לי. אם הייתי מתקשה פה... טוב, תבין. תודה. אז אני אראה מפה, אתם תראו את אותו, נראה לי. תביא לי גזות. לא, לא, רגע, אתה פה, בצד הזה עדיין? סיימתי. וההזרקה היא שטחית, נכון? נכון. עכשיו נכנסתי, עכשיו תראו, סימנתי פה, אז אני נכנס, אני רואה, אתם רואים איזה קל לי להיכנס? סימן שהסאבסיז'ן עבד. אם הסאבסיז'ן הזה לא היה עובד, היה לי ככה התנגדויות. מאוד, מאוד קל לי. תודה. מאוד קל לי. כמה מזריק בכל צד אותו? אחד סיסי מספיק? די ויותר לגודל הזה. תראה, בדרך כלל הם לא באות עם המון צלולית. יש להם איזה שלושה נגעים גדולים בכל צד. הייתי אומר שסך הכל בין שלושה לארבעה מזריקי כריזמה לכל הצלולית זה יחסה.
לכל הישבן. או ג'לו פרו. סופריידרו. סופריידרו. כן, לא HMW. סופריידרו, ביקן עולה ולפזר אותו באותו שיטה של קריזמה. אוקיי, עכשיו, עכשיו מה שאני אעשה לה, ככה. בואו ננגב לה את זה. שורף לך קצת כבר? חברים, בואו נתרכז. לפה אני עושה HMW, למטה אני אעשה... אתה רוצה סופריידרו להזריק? לא. בקנולה? בקנולה אפשר למטה. אז תביא סופריידרו שגם נלמד. טוב, מקבלת מכל טוב הארץ להנשבן. תשכבי אבל חמודה, טוב? אז אנחנו נראה עכשיו גם סופריידרו. אפשר להזריק אותו בקנולה. יש כמה רופאים שמזריקים אותו גם באותו שיטה של קריזמה. אפשר להזריק בקנולה. תשמעו, זה חומר לחוטי טוב, יש לו חומצה יחסית בריכוז גבוה, היי מולקולר ווייט, נדמה לי של 1200 קילו דלטון, נדמה לי. היי מולקולה ומולקולה. כמו קרובות. מה? זה? טוב, גם כאן עולה שלי. רוצה ארוך. השבעים. למה אתה מרגיז אותי? לפעמים, תראה, אבל אתה אסור לך להתקרב לי לעזור לטיפול. תביא לי חיטוי. טוב, עשינו, תראו, עשינו את התיקון, איך אני יודע שהוא מתוקן? כי תסתכלו, אני מקמת את זה, זה שקע מקודם פנימה, זה לא שוקע יותר, רואים? גם פה, אני מקמת את זה, זה שקע פנימה, אתם רואים, זה לא שוקע? אנחנו לא רואים. לא יודע, אז תבוא לפה, צלמוס. כן. צלמוס. תסתכל, זה, העיגול הזה היה בצלולית, אני מקפל אותו, הוא לא שוקע, מקודם שקיפלתי אותו הוא שקע פנימה, כי הייתה ספטציה, אין אותה. צריך עוד טיפולים לאותו איזה? לא, לא, זהו. אחד זהו? פעם אחת סאבסיז'ן, מילוי עם חומר, גמרנו. 300 שנה. חודש, חודשיים גם לא. תודה רבה. איזה מספר הזה? 22. מעולה. טוב. עכשיו בואו נעשה לה... אתה מתחיל ייצור קולגן בגלל זה. אני רוצה כניסה אחת, אז אני חושב שבזה אני אגיע לרוב האזור שלי. הרדמה, איפה ההרדמה? לא יודע, תביא. תביא לי את הממחת. זה? קירה קטנה, חמודה, אוקיי? קירה קטנה. עכשיו, השיטה עם הבבל, כמובן, כדי שיהיה קל, כניסה. אתה מפריע לפרץ. וואו. אוקיי, עכשיו אני אגיע כמו כף יד. לפה, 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 לפה ולפה. מה מזריקים, דוקטור? מה שהבאת לי. זה לא פרוסופריידרו, כל הכבוד. למה לא אכפת לי אם הוא הביא לי קריזמה, אם שניהם עושים טוב לאור? מי, למה, ניכנס לדקויות האלה, יש לי סדנה על מרקם אור, שם תבינו יותר לעומק, אני מלמד את הפיזיולוגיה והפתופיזיולוגיה של צלקות ושל מרקם אור, שיודעים מה פתופיזיולוגי יודעים איך תקן אותו. אבל ככה שטחי, פשוט תראו דרך הדגמה, לא תדעו איך לבחור את החומר. אני די שטחי, רואים את זה שזה מתרומם? אבל אני במישור סבקוטני, אז הוא כן קל יחסית. המטרה היא מרקם אור אותו. נו, מה אתה חושב אני עושה? עלו. בסדר, אחרי שנה למדת לדבר איתי, תגור. לאט לאט, אני כל פעם לומד משהו אותך. הם הביאו לי כאן עולה מאוד נוחה, האמת היא, 22-70, היא על הכיפה, ממש נוח.
בוא נעשה לשתיב הערב אבל, כי זה כן יעשה יותר יפה. אני רציתי להזריק פה במיקרופפולות, אבל בסדר. כבודו קיבל את שלו. אתה רואה שאני נותן לך כן לבחור דברים? כל הכבוד. אתה מתלונן? וגם ניתן לה פפולות, מיקרופפולות שילמדו כל השתיב. למעלה, למעלה אז. אנחנו לא נחסוך. אני לא יודע, היא מוכנה כל מה שאנחנו עושים טוב אצלה בישבן. רוצים שהרופאים שלנו ילמדו הכל דוקטור. תיתן להם עוד סדנאות. אל תחסוך להם בסדנאות. אני יודע שזה טוב. בסדנה אחת אתה רוצה הכל. לא עובד ככה. אתם רואים כמה נדאג לכם, נלחם עם המרצים בשבילכם? תודה רבה, בשבילנו? נדאל, הם רוצים פשוט עוד סדנאות. רוצים שיהיה פה בלימודי עומק. אתה הכבר הכי מבוקש פה אצלנו, בסדנאות שלנו. אתה רואה איזה קהל אוהב אותך? כל הכבוד, גם אני אוהב את הקהל. אני רוצה שהם ייצאו ויעשו טיפולים. לא רק יראו את הסדנאות. אז המאה הקופסאות מחכות בדלבן. טוב, זה היה מפה. עכשיו תביא עוד אחד. אז יש לך גם קריזמה, יש לך ג'לו פרו בחציון התחתון של הישבן, למעלה נזריק ל-HMW במיקרופפולות, ולמטה נעשה מיקרונידלינג עם טוסקנים. מעולה, טוב. עכשיו, תראו, אל תערבבו יותר מדי, אני בגלל זה חילקתי את זה. לא כבר אפשר לראות, כבר הערבב, זהו. טוב. אל תערבבו יותר מדי טיפולים. למשל, אי אפשר... לא, לא עושה. דוקטור, שם? תודה. אם אתם רוצים לעשות מיקרופפולות על ישבן שלם, אז אתם לא יכולים לעשות מיקרונידלינג באותו סשן, נכון? מתי עושים מיקרונידלינג? לפני הזרקת חומר מזין או אחרי? אחרי. חומר מזין קודם, כי הוא לא מתפרק בשלושה שבועות. ואז אחרי שבוע, 10 ימים, שבועיים, אתה יכול לעשות סשן מיקרונידלינג. ואז הוא ישתמש באבני הבניין שסיפקת לו. זה סופרליוס. זה סופרליוס. לא, זה סופרליוס. לא, זה סופרליוס. כי הוא רוצה להסרים שלך. כן, רציתי להמשיך לצד השני. מה אתה מתבייש שפתחת עוד אחד? לא, חופשי. יאללה, על הפרוחה שלך, פנק. HMW רוצה שהדוקטור יראה איך מעל מיליון. למה אני רוצה שיהיה אותו? לא, אני רוצה שיהיה אותו. חברים! אם אתה מערבב לי אותו? לא, הערבוב של המינו. אני יש לי שיטה שלי שאתה לא אוהב אותה. אבל פותח? לא. קודם כל פעם פתחתי. ודבר שני, עכשיו אני מערבב ונותן לאוויר להשמריץ לי קצת. יופי. טוב, that's that. עכשיו, איפה עצם הסימון? רק שיהיה לנו ברור את הגבולות. הוא לא פה, הנה הוא יופי. עכשיו נעשה פה מייקרו נידל, וכאן נעשה HMW. תני לי את ה-HMW. ועכשיו שמים HMW. די, נו! כל פעם אני מחטא בגללך. תשים את זה עליך. בכוונה הוא עושה. נהנה לזה, אתה לא יודע? ברור! רק תראה להם דוקטור. אנחנו עושים את זה. אני אראה. איפה אני? איפה הבקבוק שלי? תראו. מה שאני עושה, אני חושב קודם כל שזה מאוד... הדבר היחיד שטוב שהם באו בשני בקבוקים, כי זה עושה קצת רושם על המטופלת. אין לזה בכלל, זה לא נוח. היה יותר נוח שהיה לזה פה פתח, והיינו שואבים ומעבירים במזרק, במחברתי. אני פשוט מזריק אותו בפנים, ואני שואב למעלה, ואני עושה ערבוב תוך כדי שאיבה והזרקה. בעיניי זה הערבוב הכי טוב. אבל לא חייבים ככה.
אפשר גם כמו שנידע לא אוהב. מה אתה אוהב? אתה אוהב לשתות? בעדינות. הוא שואף ואז עושה לך. מה הוא עושה? הוא שואף, תוכף לבפנים, שואף. אז למה לא נערבה? תערבה פשוט בלי בעדינות בזה. תן להם לראות איך אתה שואף דוקטור. כן, זה תן מידל. למה אתה תכלל להרבב לי? תעשי עוד אחד שהוא יערבב, אני צריך עוד אחד. לא נכון, הכל טוב. תערבב אחד עכשיו, לא? כן. עולה לך הרבה כסף, הישבן שלה. אני אדואן, מי נלחם בשבילך? הנה, מי מנידה להרבב לי, בבקשה? גידל, תערבב לי פה. תני לי במערכת הדרמלית. 30 ו... מה יש לך? 31? 2. 2? טוב. לא בא לך כפפות, אתה לא? לא. טוב, אני לוקח ואני עושה הזרקת מיקרופפולות בהפרשים של סנטימטר, לא צריך יותר. למה לא? תסתדרי איתו, הוא מתאמץ. את לא אוהבת? גדל, אף אחד לא ראה. לא עשית. הוא לא עשה. אתה לא רוצה שהם יזריקו קצת את הנתיב שלך? לוקחים את המזרק של ג'מאל רוג'נדר, לא? לא, אז אני על הדגמה. אז הדגמה, טוב. תראה להם, לא, תראה לו, אני רוצה שהוא יראה את העירוב שלו. לא, לא, עכשיו, בוא נסיים. סיימתי, תעשה. לוקחים את השני בקבוקים. רגע, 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 מה אתה לוקחים? עכשיו. ג'מאל רוג'נדר, לא? עושים את הפקק האדום. תני לי עוד מחלה דרמלית. מחלה 18, צריך להיות 18 ולא 21. פשוט מבחינת החומר הוא סמיך. אז מאוד חשוב. מכניסים את הכל בפנים. מערבים בעדינות. טוב, תסדרי את זה. תעשה עוד פעם כזה. אתה? לפתוח דלת. משהו פתוח, אין לו תנסה. תוציא את האוויר. טוב. טוב, נוזלי וטוב. תראו, עכשיו, זה יותר חשוב בצוואר, באור כזה שהוא זז פחות. אם זה מחט 31 של קוואטרום, או זה בסדר? כן, גם טוב, תביא אותה. תראו, אני נכנס ב-30 מעלות, תוך כדי הכניסה אני מזריק. תוך כדי הכניסה אני מזריק. תוך כדי הכניסה אני מזריק. בסדר? אז אפשר להגיע למהירות טובה. תן לי את המחט קוואטרום. היא חוסכת זמן. היא חוסרת זמן, אבל צריך להיכנס לא את כל העומק שלה. אז פה יש אומר פטנט, בואו נפתח את ההברגה קצת, יופי, ונתחיל לעשות, זה עושה מין גושים כאלה של 4 הזרקות קטנות, אז זה חוסף טיפה מקום. קו לא קצת, גם בזבז קצת חומר עכשיו, זה בזבז לי. יש לך חלל אוויר, זה בסדר. אפשר לכוון את המחט הזאת, זה מחט יפנית, מאוד מיוחדת, שיש ישר 4 מחטים ובאותו זמן אפשר להזריק את החומר. אני דווקא, אני אוהב אותה, אני משתמש בה להרבה דברים, בעיקר ל... כשאני מזריק ויטמינים בשיער, אז היא עוזרת לי להתגבר על השטח, אני לא אוהב אקדחים. זה... תודה, מעולה. אתה רוצה?
רוצה להשלים לטיפול, תן לי עוד קצת חומר. יש את המיקרונידלינג, עכשיו ניתן לך דוקטור. זה העומק המקסימלי שעשה עכשיו? בקואטרון? לא, ההפך, זה עומק מאוד שטחי, לא צריך להעביר את הלינק. זה עומק מאוד שטחי, תראו, שאם מורכבת עד הסוף, אז היא חודרת 4 מילימטר, שאני מבריג אותה קצת החוצה, אני יכול להחליט שזה קצת פחות, אז אני חודר קצת פחות אצלם. לצערי זה לא מדויק, אין שנתות, אני מתרשם שאני חודר 2 מילימטר. חשוב, עם ממחת קואטרון מזריקים 90 מעלות, אוקיי? טק, טק. היא חושפת פשוט אזור, כי היא עושה לבד בולה די גדולה. ואז אתם אומרים לפציינטית שזה יהיה כמו קיצות דבורים עד מחר, בסדר? טוב, בואו נעשה את המיקרונידל. תראו, מה שאני עושה, אין לי פה, אבל בדרך כלל אצלי, רגע, זה סטרילי, אם לא ההרדמה, נכון? תפתח. תן לי משהו לנגב. תשפריצי פה. תודה. תני לי גזות. נדל, קח לי ידיים חשופות מהאזור, אני לא... לא נגע. חכים, חכים לפה. לא, כאן לא לעשות, בסדר. יופי. יופי. עכשיו תראו, אני בקליניקה שלי שאני עושה מולטי סרום, אני עושה לי נקודות של הסרומים, במין, יש לי משטח כזה, מגש מתכת מסוטרל, גדול, ואני עושה פה הסרום הזה, פה הסרום הזה, ואני עושה את המיקסים לפי איך שאני צריך לאזורים שונים. פה כרגע אין לנו את זה, אני אשתמש בכליה הזו, אני במילא רוצה להשתמש בשתי התכונות, אז אני ארבב פשוט כמות זהה משניהם, אמרח חיצוני ואפצה. לעומק מסוים עם המיקרונידל. זה כל הקונץ, אין לזה מה להראות הרבה. כן, אתה יכול להסביר, אני הסכמתי לשני סרומים. אני לא הסכמתי לסרום אחד שהיה בו פוספטידיל חולין. אני לא אוהב חומרים שיש בהם פוספטידיל חולין. למה? מידה, אתה רוצה שאני אסביר או שזה אורס לך? אתה תסביר. לא, אבל אני אומר למה אני לא אוהב פוספטידיל חולין. אני לא אוהב את זה, אני לא אוהב את זה. בוא נראה. כמה אני יכול להשתמש? 2 סיסי. אנחנו מדברים על חומר שנקרא סולואט. שהוא מכיל חומר נקרא אלקרניטין, שעובד, סילואט, שהוא מכיל חומר נקרא אלקרניטין, שעובד על חילוף חומרים באזור שאנחנו סגרנו. אלקרניטין הוא חומר סבבה, אבל, שנייה, אני אגיד משהו כללי. טוסקני היא חברה שאני התנסיתי במוצרים שלהם טובה. כל חברה יכול להיות לה מוצר שאתה תאהב ומוצר שאתה לא תאהב. אני אישית לא אוהב מוצרים שמטרתם לעשות דלקת והמסת שומן, כי אי אפשר לשלוט בכמה המסת שומן זה עושה. אי אפשר לשלוט בכמה עירור או תהליך דלקתי זה עושה. אין לנו כפתור ווליום זה, זה לא מדויק, זה עשוי לעשות lumps and bumps. זה כמו המסות שומן שפעם עושים מתחת לסנטר, זה לא טוב. כיוון שזה עושה דלקת נוראית, רק ידיים סופר מיומנות, אולי של צחי, יכולות לעשות את זה. זה מאוד קשה לשלוט את זה באחידות, ולכן המסות שומן הם כעיקרון, יש מעט מאוד אינדיקציות של טעמי כדאי להשתמש. בסדר, עכשיו אני יודע שיש לך מוצרים כזה, אולי בידיים של מישהו אחר זה מצליח, אני בלי זה... אני אשאל. אז יש פה שני מוצרים. אמרנו סילואט, שמכיל אלקרניטין שעובד על חילוף חומרים, ויש את המוצר השני שנקרא פרמינג, שזה מיצוק האור, מכיל גם חומצה הולורונית, מכיל דימיטיל אמינו איתנול, שזה יותר מה שנקרא בסיס, ואז הוא סופח הרבה מים לכיוון שלו החומר הזה, ואז רואים אחרי ההזרקה, כאילו, לא ההזרקה, במכשיר של הדרמפן, רואים שהאזור יותר ממוצע עם החומר הזה. נקרא פרמינג, מיצוק. זה אפשר לבנים, לצבא, או... זה אפשר להתגם לבנים חבר? איפה שבא לכם? זה מיקרונידלינג או גם להזרקה? זה רק למיקרונידלינג או גם להזרקה? כל החומרים של טוסקני,
הם, כמו שאומרים, לשימוש, הם באים כולם סטרילים. אבל בארץ הם מאושרים כקוסמטיקה. אז אם אתה רוצה לעשות אפלבל, זה כבר עניין שלך. לא, שואל, זה אחרי מיקרונידלינג או לא? איך מיקרונידלינג? אחרי מיקרונידלינג. אל תזריקו את זה, תכניסו את זה עם מיקרונידלינג. הוא עושה בדיוק. עכשיו הוא מרח את החומר ועושה מיקרונידלינג. מיקרונידלינג. שפה. קום לי ברח. ביד. לא מרח. לא, זה חוד שלי, אבל זה קום לי. טוב. אתה שני חולצות לובש, איך אתה רוצה ש... כי אתה לא הבאת לי פרץ את החולצה שלי, זה הסיבה. פרץ. כל העניין שלי. לא, לא נכנס, תביא לי עוד אחד. אני אפילו עם אשתי יש לי הסכם של 16 מעלות. טוב, מכוונים, בוא, איפה אתה הולך? תקראי לו, תקראי לו לפה, בבקשה. תביא אותו באוזן, מה זה? אני יודע. בוא תהיה. תכוון לי את זה ל-0.75. אני לא רואה את המספורים טוב. 0.1. אתם שניכם מעל 40, תביאו, אני רואה. כוונים לי את זה ל-0.75. לא באמת צריך את זה, כי זה לא פעולה סטרילית, אבל זה טוב שהניקיון הזה פשוט כבר לא ניילון נקי. אם רוצים לעשות מיקרונידלינג סטרילי ואין... ואין קונדום, זה בא עם קונדומים למשל בחלק מהחברות, לוקחים כפפה סטרילית, עושים חור קטן בקצה, לוקחים סטרי סטריפ, מהדקים, וזה בידוד מספיק טוב. לא פועל. לחצתי מלא. עוד לחיצה. אני רוצה יותר מהיום. עוד עד שש. יופי. אני מותח קצת. עבודה עם מיקרונידל היא מאוד פשוטה, פשוט לעבוד שתי וערב. מרחק של בערך סנטימטר לשנייה. חברים, פה נלמד את השיטה. זה לא עבודה שחייב רופא לעשות, בסדר? זה אתם יכולים לתת למטפלת אצלכם סקין קר תרפיסט. צחי, כמה עולה סקין קר תרפיסט אחות מוסמכת? לך יש קטיה, נכון? לא, קטי איפה מזמן. לא, אז כמה עולה? פר שעה? נושא כאוף, לא רוצה לדבר על זה. כי אני רוצה להכניס מישהי פר שעה, אבל אז אתה לא יכול להתחייב לה מראש לבנק שעות. דבר עם יעל. עזוב, זה... דבר עם יעל. כדי עבודה... אל תשאל אותי. דוקטור טף, כדי עבודה אפשר גם לטפטף ביד השנייה את החומר? כן, רק שאני גמרתי אותו, כי אתה נתת רק 2.5 cc. אז אפשר, תעשי עוד שבמזרק את החומר, והוא יתפתף תוך כדי... תוך כדי הזרקה. כן, כן, תביאי לו. במזרק, תשאוב בזה 2, בזה 2, וזהו. זה לא חייב, זה לא חייב להיות אסטרילי. זה לא עושה אסטרילי. החומר אסטרילי, אבל הכוונה, הפעולה עצמה. כמה עומק אתה עשית? אני ב-75 ולוחץ. כל הקטע, כמו שדיבר דוקטור, הפעולה פה היא יותר לעשות חורים קטנים ואנחנו לא נכנסים בעומק בשביל לעשות ייצור קולגן. ואז אנחנו עושים רק בשביל שהחומר ייכנס בתוך התעלות. אתם שמתם רק פרמי? דיברנו, צילמתי. שכחת? שני חומרים היו. אוקיי. סילואט ופירמי. אז אנחנו מטפטפים, באותו זמן גם מחדירים את החומר. זו השיטה הכי טובה. כמה היחס? חצי? כן, 2, 3, 3, 2, 2, תלוי בשטח. גיא, למה אתה לא אוהב את מה אתה אומר? למה אתה לא אוהב את פרחים?
סיבה טובה. אני ניסיתי את כל האקדחים כי קיבלתי את כולם חינם. גם האקדח מקרן, מסלע מדיקל, שהיא מוכרת לו באיזה 38,000 שקל, קיבלתי חינם. גם האקדח מנידל, קיבלתי חינם. גם האקדח של אורית ואילן, קיבלתי חינם. כל האקדחים ניסיתי, לא מצאתי אף אקדח שלא בסוף חצי מהחומר יוצא החוצה. אבל זה השיטה. כי... שיצא החוצה. ולכן, לדעתי, אקדחים טובים מאוד למזו, אבל אני קניתי את האקדח הזה בשביל לעשות רג'נרה. והוא לא טוב לריג'נרה, כי יוצא הכל החוצה. אין אף אקדח שאפשר לשלוט לו לא רק על העומק, אלא כמה זמן המחט תהיה בפנים. זה מה שצריך לעשות, אבל זה הכי חשוב. דוקטור, אולי לא יודע, קיבלנו מכשיר חדש. אם אתה מצליח אקדח שאתה יודע כמה זמן המחט שער בפנים, אז אם אתה משאיר אותה מספיק זמן, כל השארית דרך המחט המאוד דקה תצא. מה קורה בסוף? נכנס, מזריק קצת, תוך כדי היציאה ממשיך להזריק את חלק מהחומו והאור החוץ. אז המכשיר שלנו החדש, דוקטור, יש לו את הפעולה הזאת, הוא לא מאבד חומר. גם את שלך אקדח לחץ אוויר לקחתי. הוא לא עשה את זה. לא, צריך לדעת לעשות את זה. אולי לא עברת הדרכה מספיק. אני צריך להדריך אותך פעם הבאה, ואז בסדר. אני עשיתי ניסוי על שלושה חברים שלי. עשיתי חצי ראש הזרקה ביד שלי, חצי ראש הזרקה באקדח. ואמרתי להם, אם זה יצא הבדל, אני אעשה לכם עוד טיפול חינם, מה אכפת לכם, חברים. בכל שלושתם, זה לא ניסוי עם סטטיסטיקה, אבל בשלושתם יצא יותר טוב איפה שאני הזרקתי. כאילו יותר חזק התוצאה. סתם כאילו ברח לי חומר. כן, מצד אחד לא ברח לך חומר, אבל מצד שני אין לך שליטה לא על העומק ולא על הכמות. אבל לא יודע, האצבע שלי יודעת, כמות כן, ועומק, אני מזריק מראש עם מחט שהעומק שלה הוא מוגבל. זאת אומרת, אני מזריק מראש עם 27.4 מילימטר. ואני נכנס איתה קצת באלכסון. כמה שגיאה יכול להיות ב-4 מילימטר עם הלכסון? כן, וגם 27, לא 32, 27, אני קוצע, נכנס החומר, באמת יש לי תוצאות מאוד טובות עם הריג'נר, יותר ממה שהחברה מפרסמת. ובגלל שאני צריך לעשות הכל בעצמי, אז אני גובה על זה מלא. כי זה מבזבז את הזמן שלי, אני לא יכול לשים את אוקסנה עם אקדח. הכי טוב, תן לי לקחת רק את ה... רק את הדגימות, להגיד לה תזריקי פה ופה. למה? אני עושה את זה ככה. אני לוקח את הדגימות, יש לי אחות מוסמכת. כן, שהיא מזריקה. היא מזריקה מאקדח. מאקדח, עם האקדח הם יכולים, אפשר להזריק עם... כן, לא, הזריקה היא תמיד יותר טוב, בוודאי ש... עכשיו תשמע, תלוי בווליומים, אצלי יש מעט יקרים, אצלך יש הרבה לא יקרים, אז זה משתלם. גם הכמות בסוף יותר טוב כמות ממעט ויקרים, כן, יותר טוב. טוב, זהו, אני... הבנו את הפרינצפט, נקווה שהכל ברור. רגע, אני עכשיו תכוון לי עומק יותר גבוה. אני כן רוצה לפצוע איזה אזור. הכי גבוה, מה נכנס פה? שתיים? שתיים. תביא לי שתיים. יופי. יש לה אזורים... שזה גם לא יפצע אותה, כי האור שלה הוא לא בדיוק פה. הוא רק חסר מרכיבים חיוניים, אז הוא מתפח. עכשיו, הפעולה הזאת היא בעומק 2 מילימטר, שאנחנו עומדים יותר על, על הקולגן ועל הפציעה יותר עמוקה, ואז האפקט הוא יותר אנטי-אג'ינג עכשיו. דוקטור, זה גם מטפל בצילולית השטחית, הפעולה הזאת? יכול. גם הפעולה הזאת יכולה לטפל בצילולית השטחית? אחרי שעשינו סמסיל.
יש שאלות חברים? בוא נמרח לה קצת קרם. יש לנו. יש לנו. איך מתמכרים? מה? איך מתמכרים? זה אמרתי, סדנאות פרטיות, למה שאני אתן סודות למי שלא משלם מורים? לא, אני לא יכול לגלות לך דברים כאלה אם אתה לא בא לסדנה פרטית. על מה אתה חושב כל המחיר הזה? אני מוכר סודות מסחריים קצת. נו, אי אפשר לקבל אותם ככה סתם. אבל לי יכול... מה את קרם הזה שאתה שם אותו? פוסט טיפול שהוא... גם של תוסקנים, מבוסס קנאביס, נכון? כן, כן, כן. כן, CBD. ימשיך עד עוד חודש וחצי להגיע לשיא השיפור והתאזן, והגיע לשיא השיפור עם קיבוץ דם וניצוק בשלושה חודשים. בכל התקופה הזאת יכולה לעשות החל ועוד שלושה שבועות, יכולה לעשות וול. בסדר?